שלום לכולם. אנחנו עוד רגע נתחיל באיחור קטן. המצגת הזאת על הקרבים שקשורה עכשיו בקיץ, יש הרבה הקרבים מסתובבים. צבי יבוא וידבר על הקרבים. צבי מתמחה בהקרבים כבר עשרות שנים. הוא נמצא במדבר ומתעסק איתם, הוא יודע לתפוס אותם, הוא יספר לנו על זה. הוא יודע ממש, אם הוא רואה עקרב מרחוק ככה עובר במהירות הישר, יודע איזה סוג זה, ואת כל הפרטים, מיד יודע איזה סוג עקרב כשהוא רואה אותו מרחוק, ולהגיד עליו את כל הפרטים שלו, והוא ילמד אותנו מה עושים עם נקצים חלילה. בבקשה. תודה לכולם שבאו. שלום לכולם, צהריים טובים. שמי צבי בר כוכבא ואני באתי להרצות על עקרבי ארץ ישראל. כפי שידוע, בקיץ העקרבים נמצאים בפעילותם ולעיתים קרובות מחוברים למגורי האדם. חשוב מאוד לדעת את כללי הזהירות מפניהם ועל כך נדבר היום. הידע שאשתף איתכם היום הוא ידע שרכשתי במשך עשרות השנים האחרונות מספרי זואולוגיה ומעקב אחרי עקרבים בשטח. עוד מנעוריי הייתי לוכד עקרבים ומעולם לא נעקצתי. אני לא מתכוון להתייער, אלא רק לומר שאם נוקטים באמצעים המתאימים, אז לא נעקצים. בעולם קיימים בערך 2,000 סוגי עקרבים. בארץ ישראל כ-20 עקרבים קיימים, מתוכם רק 4 מסוכנים לאדם, כפי שנפרט בהמשך. העקרב מאוד להסתתר במתחת לאבנים, בחולות, במחילות ובסדקי סלעים. איך להימנע מעקיצת עקרב? בעת שהייה בשדה יש להקפיד על ניהול האוהל בשקי השינה, בבוקר יש לנער את הישב תחתיתי והנעליים לפני לבישתם. להימנע מהושטת ידיים למקומות מסתור אפשרות כגון סבכי קוצים, ערימות, קרשים וגלי אבנים, ואם צריך להזיז קרשים מערימה או אבנים בשדה, יש להיעזר במות. כיצד ללמוד במקרה של עקיצת עקרב? א', השכבת הנפגע במנוחה מוחלטת. 2. להרגעתו, דופק מהיר מזרים את ההרס במהירות רבה יותר. פינוי מהיר ככל האפשר לתחנת מגן דוד אדום. לקרר את מקום העקיצה בשקית עם מי קרח. הקירור מקל את הכאב ומאט את קצב פיזור ההרס. אם אפשרי הדבר טוב להביא את העקרב למדע על מנת לזהות את סוג העקרב ולהתאים ניסוח מגן הרס. איך אפשר להביא עקרב? עם פינצטה, בערך 30 סנטימטר, כך. הנה, העקרב הצהוב מצוי הוא המנפוץ והמסוכן ביותר בישראל, והקצתו מכאיבה חזק מאוד ועלולה אפילו לגרום למוות. נפוץ ברוב אזורי הארץ, מתגורר תחת אבנים שטוחות וגם חודר למקומות של בני האדם. צבעו צהוב זהיר על גב בפרק הזנב האחרון כאילו יש מתאים ובסודה קטנה. אורכו מגיע עד 11 סנטימטר. אם אפשר גם יותר לאט, כי נעקוב אחרי כל המידע החשוב שלנו. קטלן עם זנב, ארסו מסוכן כמעט כמו של העקרב הצהוב. בארץ היו מקרי מוות מעקיצתו. גודלו מגיע לכדי 10 סנטימטרים וצבעו נע בין שחור לחום כהה.
מתגורר בעיקר מתחת לשפיים כבדים ואבנים גדולות. זה מבוא הרבה מאוד ביחס לעקרבים אחרים וצוותותיו רבות יחסית. קטלן דו-צבני. האסון מסוכן כמעט כמו זה שקטלן רב-זנב. לא מגיע לכדי 8,000 מטרים בצבון לעד בין גווני השחור בטבע הפעילים והפור צוותותיו פרצות כדקות יותר לעומת אלו של העקרב רב-זנב. העקרב הרבה מאוד ביחס לעקרבים אחרים וישנם נגרעות בצורת שימוש בשניים מקודקי זנבו. השני השלישי עם כיוון לעוף. יכול להראות את זה? מה זה אומר? על התמונה להראות את זה? איפה זה? הנה, וכאן, 1, 2, 3. מה יש שם בעצם? מעין בליטות כאלה משולשות. הקטלן... מתי אפשר לשאול שאלות? עכשיו. לא, אחרי שתסיים את זה, יש לו להפריע לך באמצע. אחרי. קטלן עברי, צבעון צהוב והמדברי, מצוי בישראל לאורך שפלת החוף ובנגב וגם באזור עין גדי לאורך ים המלח. נחשב כסיכון בינוני עבור חוקרים ועלול לגרום לפגיעה משמעותית בילדים ואנשים רגישים. עד כה למדנו על 4 העקרבים המסוכנים בישראל לאדם. יתר סוגי העקרבים בארץ אינם מסוכנים לאדם, אלא לאלרגים. כעת נדבר על 2 מהם. ערביית צהוב, שמו מצרף משתי מילים, ערב ויד. נפוץ בדרום הארץ ובאזורים מדבריים וארצו אינו מסוכן לאדם. עקיצתו אינה כואבת יותר מכדי עקיצת דבורה. גודלו כ7 סנטימטר, הבדלי הזיהוי בין האביעד הטוב לעקרב הטוב. צוותותיו של האביעד הרבות ואילו לעקצן יש צוותות דקות מאוד. כמו כן הקצות של העקצן הן יתר פרטי הגוף. ליווי יריחו, צבעו חום כהה. הגדול ביותר בארץ גודלו עד 13 סנטימטר. נפוץ על כל שטחה של ארץ ישראל בשטחים רבים יותר מאזורי קבוצת העקרב הצהוב. ועם זאת, מספרם של העקרבים הצהובים גבוה בהרבה. סימן הזיהוי של הנבול לעומת האביעד. צוותותיו רבות, כפי שאתם יכולים לראות, אך לא כמו של האביעדים. צוותותיו מורחות ומצולעות וגבשושית קטנה בולטת של חופית העין.